שלום, שמי יונית, אני בת 50, אחרי שנים של ניסיונות של עלייה וירידה במשקל, של כל מיני דיאטות מהרשת, החלטתי לעשות צעד ובאמת לפנות לציפי עם הרבה לבטים וחשש, אבל כן האמנתי שיהיה בסדר והייתי מאוד נכונה להצליח בתהליך הזה. והתחלתי איזשהו מסע, שגם שיניתי את התזונה, גם לעצמי וגם בבית, הורדתי סוכרים, הורדתי כל מיני פחמימות שאכלתי, וסיגלתי לי אורח חיים חדש. והתהליך, השיעורים שציפי ליוותה אותנו, כל מפגש כזה, נתנה לנו הרבה כוחות. ואני קיבלתי באופן אישי ממנה המון כוחות, גם דרך הוואטסאפ, גם קיבלתי פידבקים מבחוץ, אבל גם ראיתי שאני יורדת במשקל. האורח חיים באמת נהיה משהו שקל לקבל אותו. במהלך כל המסע הזה ירדתי כ-10 קילו, אבל פשוט ירדתי בהיקפים והרגשתי הרבה יותר בריאה. גם התוצאות של הבדיקות דם, הסוכר ירד, השומנים בגוף ירדו. מאז בערך משהו כמו שנה וחצי אני שומרת על אורח חיים בריא, ללא סוכר וללא גלוטן. יש נפילות, אבל כמו שציפי אמרה גם במהלך התוכנית, קמים מהם. לא צריך כל הזמן לכעוס על עצמך שאכלת איזשהו משהו וטעית. עשית טעות, בסדר, כולנו. קמים למחרת בבוקר וממשיכים בתוכנית, וזה פשוט הכלים שהיא נתנה לי במהלך התוכנית שעשיתי, הם היום נותנים לי את הכוחות להמשיך ולשמור על הקיים. והיא נותנת לך את הכלים הקטנים האלה, את העצות הקטנות האלה, כיצד להתמודד עם משברים, או ארוחות גדולות, או נסיעה לחול, או כל אתגר אחר שבא בדרך. אני ממליצה בחום להתחיל את המסע הזה עם ציפי, ותודה ציפי על כל מה שעשית.